את זה. טוב, אתה מהר לא תתקלח. יאללה. אתם רק יכולים לקחת תמונות של מאיה, אז לא יאומן. אוקיי, רז לא, תזוז מהספה. ואז נטשה אומרת שאתה... אני איתן, תגידי אני מאיה. נטשה אומרת שאתה סקסי. נטשה גבר עליי. מאיפה נטשה? מעכו? רק שנייה. אני אומר אני איתן ואת אומרת אז נמשיך את זה. אני איתן. אני מאיה. וזה עוגה בפרצוף של רז. שימה. 4. בוא ביחד. אתה מצד אחד, אני מצד אחד. 1, 2, 3 ו... אוקיי, זה לא היה הכי טוב בעולם. אני איתן. למה לאוזן? אני מאיה. וזה פוקרז חי בפנים. טוב. נשיר אחת, הנה זאתי הכי גדולה, נשיר להם. שיהיה להם בכיף. מה היה בשיער? מה היה בשיער? 2. טוב, חיים, יאללה. לך על זה. 2, 3 ו... אוי, מסכן, אני מתה. אוי, איזה... אתם מנקים את האחות? לא, איפה יום אחרון? עזבו. נטאטא מתחת לשטיח. יאללה, תנו. יאללה, יפיוף. אני מתה עליך, אני מצטערת. יאללה, עזוב. אוי. את עושה את זה מה זה? נו מה, אני מתה עליו, אני לא יכולה. עשיתי לו את זה. כל מי שאצלי בפייסבוק, ממי, הוא אחד הטובים, לא. כל מי שאצלי בפייסבוק או בבלוג, אוי. זה קר, אנחנו שומעים. זה נראה כמו שתרנגולות פאקינג שירבנו בכל המקום. מה אחי, מה אומרים עליי? ממליצים ריטלין. ממליצים את הלין? ויש לך התחלפות אל מאיה או שעוד לא? תמשיך לחפש. וואי, זאתי. חשבתי שאני לא יכול יותר לבן אחרי שלא ראינו פה שם. ממי, אני מתה עליך, אני מתה. אתה מתוק כמו העוגה הזאת. יאללה, נו, תרביצי. לא, אלוהים. תעזבו את הבחור! ממש לא אוהב את זה, שונא מתוק, אתם מבינים? כן, אתם לא מבינים כמה הוא שונא מתוק, יש לו אלרגיה. אוי ואבוי. זהו, יש לך אחרונה. ורד, זאתי ששיחקה ב... אולי איתה, לפני 10 דקות נפגשנו. באמת? איזה קטע. גם את מאיה, כי היא מדהימה. הנה, צלמים בשבילה. צלמי. טוב, נראה לי שאני...